למה הוא מסתלבט? אתה אומר פה נגיד. יאללה, בוא. זה לא אינסייד אאוט? סן? איפה סלמון? Speak, you need what? סלמון. Help! Up, up, up! Up! גזר. קרות, קרות. פה למטה. נו כבר. זה מה, עכשיו בגלגל זה הכי קשה. באמת? עד עכשיו זה היה מה זה ככה. תומר, מה אני אזמין? סושי. תומר זה לא נסגר. תראה. שמתי אותו. בעיה. מה עושה? עושה מזה דיוק. You take YouTube? YouTube. Yeah, good YouTube. What name? Name what? מנקות. Mangkut. מנקות. M-U-N. No, M-A-N. מנקות. M-A-N. מנקות. C-O-O-K. אוקיי, אוקיי, אוקיי. I look. אוקיי, אוקיי. You put today. Not today, tomorrow. Tomorrow. Okay, I see. אני עושה את זה דרך, נכון, שולחן אחד או משהו, נכון? כאילו פותח שולחן, עושה... You can put YouTube. You can. פנקו, תעזור לו עם האוכל עובדים. כן אחי, איזה שולחן? 1 או 2? 1 או 2 אז אתה שם שם את המאקי עובדים, תגידו לי, אני תותחית הארץ. עושה חשבון, מביא את החשבון. You put try YouTube. I don't see put maki camera, no? I want see maki. Ready. I want. Now I go YouTube. Sure? Now cancel. Mangkut. Okay. Maybe YouTube see cancel. M-A-N-C-O-O-K. C-O-O-K. You look. Giri, okay, okay. Professional.